כוכב קבע בן הריה, זוכרים את יוסי וידר, האיש שהביא אור וצחוק לחיינו. נהריה, עיר של חופים יפים ותרבות תוססת, מתאבלת על לכתו של אחד מבני העיקרים ביותר, יוסי וידר. יוסי וידר, קומיקאי ושחקן אהוב, הלך לעולמו בגיל 57, והותיר אחריו מורשת של צחוק וטוב לב. הוא היה דמות מרכזית בתרבות הישראלית. יוסי, שנודע בהומור המדבק שלו ובתפקידיו הזכורים בטלוויזיה ובקולנוע, הביא שמחה לאינספור אנשים לאורך הקריירה שלו. הוא היה אהוב על כולם. לחתו הותירה חלל בתעשיית הבידור ובלבם של אלה שהכירו ואהבו אותו. זכרו, יישאר בלבבות רבים. מסעו של יוסי החל בנהריה, שם כישרונו הקומי ניכר כבר מגיל צעיר. הוא היה ילד עם חלומות גדולים. הייתה לו יכולת ייחודית למצוא הומור במצבים יומיומיים, לרתק קהלים בתצפיותיו השנונות ובאנרגיה המדבקת שלו. הוא היה אמן אמיתי. התשוקה שלו לבדר הובילה אותו לקריירה בקומדיה, והוא הפך במהרה לשם דבר בישראל. יוסי וידר ייזכר תמיד כאחד הגדולים. צחוק כמתנה, ילדותו וקריירה המוקדמת של יוסי. יוסי נולד וגדל בנהריה, והניצוץ הקומי שלו ניכר עוד מלדות. הייתה לו יכולת טבעית להצחיק אנשים, להפוך סיטואציות יומיומיות לזהב קומי. חברים ובני משפחה נזכרים בצחוקו המדבק ובכישרונו למצוא הומור בדברים הפשוטים. הכישרון של יוסי לא יכול היה להישאר חבוי. הוא התחיל להופיע כסטנדאפיסט במועדונים מקומיים, ומהר מאוד צבר מוניטין בזכות שנינותו ותצפיותיו הקרובות ללב. ההומור שלו נגע בקהל, ובמהרה מצא את עצמו מופיע על במות גדולות יותר וחולק את מותג הקומדיה הייחודי שלו עם המדינה כולה. מהבמה למסך, תפקידים איקוניים ודמויות בלתי נשכחות. יוסי וידר הוא שם נרדף לכישרון רב-תחומי, שהצליח להותיר חותם בכל תחום בו פעל. כישרונותיו הקומיים של יוסי התפרשו מעבר לבמת הסטנדאפ. הוא ידע להצחיק את הקהל עד דמעות עם הומור שנון ומדויק. הוא עבר בצורה חלקה למשחק ולקח על עצמו מגוון תפקידים בטלוויזיה ובקולנוע. כל תפקיד היה ייחודי ושונה, והראה את יכולותיו המגוונות. הייתה לו חוכמה ליצור דמויות בלתי נשכחות שנגעו בקהל. כל דמות שגילם הייתה מלאה בעומק וברגש, והותירה רושם עז. בין אם גילם את הטיפוס המקסים והמצחיק, או את החבר השנון, הופעותיו של יוסי תמיד היו מלאות ברגש ובהומור. הוא ידע לשלב בין קומדיה לדרמה בצורה מושלמת. אחד מתפקידיו האהובים ביותר היה השם של דמות ספציפית בסדרה הפופולרית עזרה. תפקיד זה הפך אותו לדמות מוכרת ואהובה בכל בית בישראל. גילום דמותו של תיאור הדמות כבשה את לבבות הצופים וביססה את מעמדו כאיקון קומי. הוא הצליח להביא את הדמות לחיים בצורה כל כך אמיתית ומרגשת. יכולתו של יוסי להחיות דמויות באותנטיות ובהומור כה רבים הפכה אותו לשחקן מבוקש בתעשיית הבידור הישראלית. הוא תמיד ידע איך לגעת בלבבות הצופים ולהשאיר חותם בלתי נשכח. מאחורי הצחוק, חברים זוכרים נשמה טובה ונדיבה. בעוד שיוסי היה ידוע בכישרונו הקומי, אלה שהכירו אותו מקרוב זוכרים אותו בזכות טוב ליבו, נדיבותו ורוחו הבלתי מעורערת. היה לו לב זהב, והוא תמיד היה מוכן לעזור. חברים נזכרים באין ספור מעשי חסד, גדולים כקטנים, שיצגו את אופיו של יוסי. ליוסי הייתה את היכולת הזו להאיר חדר, שיתף חבר קרוב. הוא תמיד סיפר בדיחות, וגרם לכולם להרגיש בנוח. אבל מעבר לצחוק, הוא היה חבר אמת, שתמיד היה שם כדי להציע תמיכה ועידוד. חמימותו ועדתו, הקנה של יוסי, הותירו חותם בלימחה על אלה שזכו להכירו. נוגע בחיים, ההתנדבות של יוסי ומסירותו לקהילה. מחויבותו של יוסי להפיץ שמחה התפרשה הרבה מעבר לבמה ולמסך. הוא היה מעורב עמוקות בקהילה שלו, והקדיש מזמנו ומשאביו למטרות צדקה שונות. יוסי האמין בכוחו של הצחוק לרפא ולהרים,
והוא הפך את זה למשימתו להעלות חיוכים על פניהם של אנשים במצוקה. הוא היה נלהב במיוחד מתמיכה בחיילים ובחולי בתי חולים. יוסי היה מבקר בבסיסים צבאיים ובבתי חולים, ומביא את מותג ההומור הייחודי שלו לאלה המתמודדים עם קשיים. ביקוריו היו מקור לשמחה ולהקלה, והזכירו לאנשים את כוחו של הצחוק להאיר אפילו את הימים האפלים ביותר. צחוק כתרופה מביא שמחה לחיילים ולחולי בתי חולים. יוסי הבין את כוחו המרפא של הצחוק, במיוחד עבור אלה המתמודדים עם מצוקה. הוא ידע שהומור יכול לשנות את מצב הרוח ולהביא תקווה. הוא הפך את זה לעדיפות לבקר חיילים וחולי בתי חולים, להביא חיוכים ומנה נחוצה של הומור לחייהם. יוסי האמין שהצחוק הוא התרופה הטובה ביותר. הייתה לו את היכולת הזו להתחבר לאנשים מכל שכבות האוכלוסייה, שיתף רכז מתנדבים בבית חולים מקומי. הוא תמיד ידע איך להעלות חיוך על פניהם. בין אם הופיע בפני חדר מלא חיילים או ישב ליד מיטת חולה, ליוסי הייתה את היכולת הזו לגרום לכולם להרגיש נראים ונשמעים. הוא תמיד היה שם להקשיב ולתמוך. ביקוריו היו הרבה יותר מסתם בידור. הם היו רגעים של חיבור אמיתי. הם היו עדות לאמונתו בכוחו של הקשר האנושי וחשיבות הבאת השמחה לנזקקים. יוסי תמיד האמין שהשמחה היא חלק בלתי נפרד מההחלמה. מתמודד עם אתגרים בחיוך, כוחו ועמידותו של יוסי. לאורך חייו, התמודד יוסי עם אתגרים משלו, כולל מאבקים בריאותיים. עם זאת, הוא פגש אתגרים אלה באותה חוזק, הומור ונחישות שאפיינו את אופיו. יוסי סירב לאפשר למצוקה לדכא את רוחו או את תשוקתו לחיים. הוא התמודד עם בעיותיו הבריאותיות חזיתית מבלי לאבד את חוש ההומור או את חדוות החיים שלו. חוסנו של יוסי שימש השראה לסובבים אותו והדגים את כוחה של הרוח האנושית להתגבר על מצוקה. הוא לימד אותנו שאפילו לנוכח אתגרים, צחוק ואהבה יכולים להיות כוחות רבי עוצמה לטוב. מורשת של צחוק, השפעתו המתמשכת של יוסי על הקומדיה הישראלית. מורשתו של יוסי וידר משתרעת הרבה מעבר למכלול יצירותיו המרשים. הוא הותיר חותם בלעימך על סצנת הקומדיה הישראלית, והיווה השראה לאינספור קומיקאים שואפים בסגנונו הייחודי וחמימותו הקנה. יכולתו למצוא הומור בחיי היומיום, יחד עם האנרגיה המדבקת שלו ודמויותיו הקרובות ללב, נגעו בקהל לאורך דורות. קולו הקומי של יוסי היה ייחודי משלו, ותרומתו לעולם הקומדיה תמשיך להביא צחוק ושמחה עוד שנים רבות. נהריה מתאבלת, קהילה זוכרת את יוסי האהוב שלה. הידיעה על פטירתו של יוסי וידר זעזעה את נהריה ומעבר לה. הקהילה מתאבלת על אובדן דמות אהובה, אדם שהביא צחוק ואור לחייהם. יוסי היה יותר מסתם קומיקאי. הוא היה אחד מאיתנו, שיתף תושב נהריה. הוא מעולם לא שכח מאיפה הוא בא ותמיד היה לו זמן לקהילה שלו. נוכחותו של יוסי הייתה מקור גאווה עבור נהריה, והיעדרו יורגש עמוקות. איש משפחה וחבר, הצד האישי של דמות ציבורית. מעבר לאור הזרקורים, יוסי היה איש משפחה מסור וחבר נאמן. הוא טיפח את זמנו עם יקיריו ומצא אושר עצום בהנאות הפשוטות של החיים. הייתה לו דרך לגרום לך להרגיש כאילו אתה האדם הכי חשוב בחדר, שיתף חבר קרוב. הוא הקשיב בתשומת לב, הציע מילות עידוד ותמיד ידע איך להצחיק. חמימותו, נדיבותו ואהבתו, הקנה לסובבים אותו, יישמרו לנצח. הוא לימד אותנו לצחוק, מורשתו של יוסי וידר, שמחה וטוב לב. מורשתו של יוסי וידר היא מורשת של צחוק, נדיבות ורוח בלתי מעורערת. הוא לימד אותנו את החשיבות של מציאת הומור בחיי היומיום, את כוחו של הקשר האנושי ואת יופיו של הפצת שמחה לאחרים. הצחוק שלו אולי נדם, אבל רוחו תמשיך לחיות בלבבותיהם של אלה שנגע בהם. יוסי וידר יחסר לנו מאוד, אך זכרונו ימשיך להוות השראה עבורנו לחיות עם יותר צחוק, נדיבות ואהבה.